אני החלטתי ללמוד גיאוגרפיה כי מאז ומתמיד אהבתי את הטבע, את הסביבה. מאז שהתחלתי לעסוק בחקלאות בגיל צעיר, כבר התחברתי לכל הנושא של הקרקע, מים, אדמה, נוף, צמחייה, בעלי חיים. מאוד עניין אותי כל התוואי, שטח, טופוגרפיה, אגני ניקוז. בסיום הלימודים אני מתכנן להשתלב בארגונים ירוקים, גופים ממשלתיים שעוסקים בתחום. כבר יש לי חברים שמתכננים לעסוק בתחומים אחרים בגיאוגרפיה, כמו מערכות מידע גיאוגרפיות, תכנון סביבתי, פיתוח סביבה בשטח עירוני. לפני תחילת הלימודים חשבתי שבאמת נשב בכיתה, נלמד חומר תיאורטי ונעביר את כל השיעורים בכתיבה, הרצאות. שהתחילו הלימודים התברר לנו שיש לנו סיורים, אנחנו הולכים, מטיילים בטבע, רואים את הדברים באמת בעיניים, מה שנקרא דרך הרגליים, לומדים. אתה מקבל פה יחס אישי מהמרצים, שזה דבר שלא מקבלים אותו בכל מוסד לימודי. בנוסף, מה שאני מאוד אוהב פה זה שאתה לומד בתנאי מכללה, ובסופו של דבר אתה מקבל תואר של אוניברסיטת בן גוריון.